חייב להפסיק עם המוזיקה הזאת כבר. תהיה גבר. סליחה, קרי. חתונה הכי מיישת שהייתי בה. אני שמחה שלא השקענו בצ'ק. אני עדיין חושב שהיינו צריכים לתת יותר, זה בדודה שלך אחרי הכל. טוב. הבאת את הסמלה מהתופרת? אוי, שכחתי, ממי. טוב, אז תעשה פרסה, לך תאסוף את הסמלה, ובהזדמנות גם תספר לי מה התועלת שלך בעולם הזה. בייבי, אני לא חושב שהתופרת פתוחה עכשיו. ממש לא מעניין אותי, מצידי תעיר אותה, אני רוצה את הסמלה! שם? אדוני, הכל בסדר? שם בבקשה. הלו? מסמכים בבקשה. מה זה בדיוק? מיון. מיון למה? בחיים לא הייתי כאן. כן, זה הקונספט שלנו. תחתום לי כאן, כאן וכאן. שאלה, אני לא מאמינה שרונית כל פעם מקבלת את הקורבנות רצח ואני נדפקת עם תאונות דרכים האלה. מעולה. תביא את זה לשמר בצד השני, כבר יכוון אותך מכאן. איפה השומר? שם! לשם. אהלן גיא, חיכיתי לך. אני המדריך שלך להיום. אני אחראי פה על הסיור ועל היופי. בוא תראה. אז מה קורה איתך? אתה יודע, חיים. ואתה? גן עדן. טוב בוא גיא, בוא תצטרף איתי לסיור, אנחנו רוצים להתחיל פשוט. אם אתה צריך אותי, מאבד אותי, תעקוב אחרי הדגל. בוא נתחיל. רגע, איזה סיור? איפה אני בכלל? גן עדן, אחי, קליטה מהירה זה לא צד החזק שלך, אה? מה, זה גן עדן? תפעננים, השמיים? היו, אבל הבוס החליט לקצץ בתקציב. אנשים נכנסים מהדלת הימנית, חושבים שמגיעים מאולם חתונות. רגע, חברה שלי נכנסה בדלת השמאלית. מה זה אומר, שבגיהנום עכשיו? תגיד לי מה, אתה צוחק עליי? חברה שלך היא מפלצת. רגע, מה זאת אומרת? אני אוהב אותה, אני לא יכול בלעדיה. גיא, עזוב אותי מהסיור הזה עכשיו. בכל זאת, גיא, מה הקטע? גיא, נכון? אני מבינה שאתה לא מרוצה מהמיונים. כן. לא טוב לך בגננו המופלא? חברה שלי בגיהנום. בלעדיה זה יותר גיהנום פה מגן עדן בשבילי. כמה הייתי רוצה להיות איתה עכשיו. מצחיק אחד, זה ממש לא בעיה. הם משחקים אותה לארג'ים פה, אבל טעות אחת קטנה, חטא אחד קטן ואתה עף מפה על טיל. וואו, לא ידעתי שאת כל כך טובה בזה. מה, אנשים בגן עדן לא צריכים להיות תמימים כאלה וטובים? בולשיט שמספרים שם למטה. יש לך שם? עדן. עדן. אחלה שם. אני מבין שאת אחראית על הגן הזה. את זה עוד לא שמעתי. אמר לי תשאיר באמצע, אמר לי תפסיק עם המוזיקה הזאת, תתחיל להיות גבר. כאילו, מה? תכיר, זה אביב דבורקין. הגנן שלנו פה. אתה יודע, בכל זאת זה סוג של גן. בקיצור, זאת התוכנית שלי. כן? סמוך עליי, הם נורא רגישים פה בקשר לדבורקין. נתן את הנשמה שלו בשביל המקום. אתה חדש פה, בוא תעזור לי, יש הרבה עבודה. מה? וואו, מה אתה עושה?
וואו, סוף סוף גבר אמיתי. כנראה שאף פעם לא ידעתי איפה לחפש. קרין? באת בסוף. גיא, אני דרכתי להם גם על הפרחים, ואז הם פשוט לקחו אותי היי, זה בסדר. לא צריכה להסביר כלום. העיקר שאת כאן.